אחרי שסופת ההוריקן אירמה עברה באיים הקריביים, הותירה חורבן והרס והביאה למותם של לפחות 10 בני אדם, היא עושה את דרכה אל עבר פלורידה, שם ההכנות אליה בעיצומן, ואנחנו עם גילי אלוש. גילי, שלום. שלום וברכה. איפה אנחנו תופסים אותך? אני כרגע באורלנדו, בבית המלון. אנחנו ברחנו מאבנטורה, שזה נמצא בין מיאמי לפורט לוטרדייל, ואנחנו גרים ממש על המים שם. אז יש הנחיה מנדטורית לעזוב את האזור, כן. ואנחנו פעלנו בהתאם להנחיות. תגיד, איך נראים חיים של משפחה ברגעים כאלה שאין ברירה וצריך לעזוב את הבית? אני יכול להגיד לך שהרגש הראשוני שלי היה שלא עוזבים בית. אז אני ניסיתי להיאחז בבית שרק קנינו אותו לא מזמן, ואמרתי בוא נשפצר הכל כאן וזה, אבל אשתי האמריקאית הכניסה לי את ההיגיון האמריקאי ואמרה לי בשום אופן לא, אנחנו עם ילדים קטנים ואני לא רוצה לקחת סיכונים כאן, אנחנו חייבים לטוס צפונה, והחלטנו בינתיים להיות באורלנדו, שגם היא תחת המעטה הזה של הסופה. כן. אבל הסופה, אם היא תגיע לכאן, היא תהיה הרבה יותר חלשה. אנחנו נמצאים במלון כזה שיש בו את כל הפסיליטי, מה שצריך בשביל שיהיה לנו חשמל למקרה שתהיה כאן סופה או דברים כאלה. ואם נצטרך, אז נברח עוד צפונה. כן, אבל בכל זאת, ברגע הזה שעוזבים את הבית ולוקחים בחשבון את האפשרות שלא תוכל לחזור, שהבית לא יהיה קיים, מה עובר בראש? מה שאתה מתאר כרגע הוא מקרה שיכול לקרות להרבה מאוד אנשים באזור שאני גר בו. הבית שלנו הוא קצת שונה, זה בית, זה נדיר מאוד בארצות הברית, אבל במיוחד באזור שלנו, הבית שלנו עשוי מבטון, אז אני מעריך שהוא כן יהיה שם, אני מקווה מאוד שהוא לא יהיה מוצף, כי זה צרה חדשה, כן? כן. גם בית מבטון כשהוא מוצף, אז אי אפשר לגור בו יותר. אז אני מקווה שזה לא יהיה המצב, אבל מה שאתה תיארת כרגע, בתים שלא יהיו יותר, אם הסופה תקה בקרקע שם, אז יהיו הרבה מאוד בתים. אתם תראו הרבה תמונות של בתים שפשוט נהרסו עד היסוד. כן, גילי, ספר לנו קצת על המראות במסלול הבריחה. בכל זאת, מיליונים שעוזבים את בתיהם. כן, אז אתה רואה ממש את כל מה שנקרא עמך ארצות הברית, אמריקה, עוזבים עם מטלטליהם, אתה רואה אנשים שהמכוניות שלהם עמוסות בדברים, אנשים לוקחים אלבומי תמונות שלהם, כי הם מפחדים שהכל יוצף והכל ייהרס, אז לוקחים את הדברים סנטימנטליים, לאו דווקא דברים להישרדות, ואם היה בהתחלה איזשהו דיבור שאולי להישאר וזה, אז עכשיו יש כבר הרבה יותר לחץ של ישראל. אני מדבר עם הרבה חברים שהחליטו להישאר בהתחלה, אבל כן. הם החליטו שזה כבר לא רעיון טוב להישאר, והם עושים פעמיהם צפונה. אז התחושות הן ממש תחושות כמו של מלחמה, התחושה של אסון שמתקרב, ואנחנו מרגישים שאין מה לעשות, כאילו להישאר שם, אין שום סיבה להישאר במקום כזה שהוא הולך להיות מוצף או להיערס חס וחלילה. אז יש תחושה כזאת של כולם ביחד, אנחנו עושים את זה. בדרך עכשיו הצפונה שנסענו, כן. יכולת לראות באמת מכל הסוגים, אמריקאים מכל הסוגים, עם מטלטליהם בכבישים כאן בצפונה לכיוון אורלנדו. טוב, סך הכל אני מוכרח לומר שבהתרשמות ככה מהשיחה איתך, אתה לוקח את העניין הזה די קול, לא? אני משתדל, אני לא... לא חסר דאגות, אבל אני משתדל להיות כמה שיותר בקול, כן. כן. טוב, גילי, שיעבור בשלום ותחזרו הביתה במהרה. תודה רבה לך. תודה רבה לכם, בעזרת השם. תודה רבה.